נצלם עכשיו? כן, כן. חץ חזק בצד הזה. הנה, צלם. רגע, זה בווידאו? זה וידאו? זה וידאו? צלם אותו טוב. צלם, אבי סגור מזרונים. אגוזי צעד אחורה. אגוזי צעד אחורה. הנה, אתה מוכן? תן את זה. אתה מוכן? אגוזי, תן אחת, אני מצלם. אבי תן! טוב, אבי, טוב! הנה אגוזי באחד! הנה בא אגוזי! אגוזי ילדים! עוד פעם אבי ילדים! עוד אחד לגול! אתה יודע, צילמתי הפוך עכשיו, איזה 2 דקות, אתה קצת תראו ככה. לא, די, באמת, בוא נשחרר אותו. תחזיק, צלם. יאללה, תוציא אותו, תוציא. נו, מת. צופים יקרים, עד היום נשארתם לבד. פתח את הפה, פתח את הפה. בוא'נה, אבל לא לך למטה, יש לך קריירה? מסתדר, הקטע הוא מסתכל, מה קורה אם אני עומד פה? לא, דפוק. אם אתה קופץ לך, הוא מת, אתה מת. מת עכשיו. אם היה לך פלוץ, לא, שם פלוץ מכסים אותו. יאללה, בוא נשים עליו מספר. יאללה, בוא נראה הגדול שלי. לא, אני רוצה לראות. אתה נכננת עליי, הבן שרמוטה, נכננת עליי בהתחלה, הלאה, תן! זהו, תן לראות.